במידת הענווה, שזה כמובן מתאים לעשרת ימי תשובה, כי אין יום שלא מתאים בו במידת הענווה. אני חוזר לפסקה האחרונה שלמדנו פעם האחרונה, פסקה מאוד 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 חשובה, בה בעצם מגדיר מהי הענווה. אומר הרב, ומהי הענווה? היא הכנעה ושפלות הנפש וחושב עצמו כעין. מה שפי המקובלים נאמר על המלכות, לית למיגר מכלום. כשאדם מעצמו אין לו שום דבר. כן. ואדם חייב בה בכל עת ובכל זמן, להיות נבזה בעיניו ושפל רוח ורח לבב ורוח נשברה. כן, כמובן שבעצם מהמקום שהאדם של עצמיותו, הוא יודע שהוא אין לו מעצמו כלום. גורנישט מן גורנישט. שורש הענווה. שורש הענווה שיחשוב בעצמו, בעוד שהוא שלב ושקט, בריא ועשיר, אשר הבורא ברוך הוא היטיב עמו טובה, ושהוא אינו ראוי לה. כן, אמרנו שבעצם המחובות הלבבות, אמרנו שזה בעצם הבסיס והמנוע לכל עבודת השם, זה הכרת הטוב. זה בעצם השורש של הענווה. אדם בעצם לא צריך חלילה שיהיה לך משהו לא טוב, שתדע שאתה כלום. שיהיה לך כל הטוב וכל השפע, וכל העשירות, וכל הכוח, וכל החוכמה. ואם זה, תדע ששום דבר הוא לא שייך לך. הכל זה מתנת שמיים, הכל חסד גדול. ואז, בעצם, הקדוש ברוך הוא ישמח לפנק אותך, כי אתה מכיר בטובתו. כן, אם חלילה, ורם יוכל לשחטא את השם, אז חלילה, השם צריך להזכיר לך שזה לא שלך. לכן אומר, העיקר הענווה, שורש הענווה זה שאדם ענב כשיש לו, דווקא. שיחשוב גדולת, כן, אז שיחשוב שהוא לא ראוי לכל הטוב הזה, זה הכל חסד של השם, ושיחשוב גדולת האל ורוממות תפארתו, ויחשוב מה אני, אלא אני בריאה שפלה מאוד, אני בעולם השפל והקלה, כן, לומדים בסדרי הפנימיות, אז העולם הזה הוא תחתון שאין למטה ממנו, יש לך את כל העולמות העליונים, עולם דה עולם דה עולם דה, עשייה דה עשייה דה עשייה, הכי תחתון של... זה העולם הזה, זה חוץ לארץ, זה מזיעות ישראל. כן, פה יש לנו פה השקה לכיסא הכבוד, כיסא הכבוד, מרום ראשון מקום מקדשנו. פה אנחנו משיקים, זה פלא עצום, זה הסוד של הבריאה, שזה פלא שאפשר לתאר אותו, שאנחנו הכי הכי נמוכים, ופה אנחנו גם הכי הכי גבוהים, כי אנחנו משקים פה עם שורש הבריאה כולה, שזה כיסא הכבוד, שמשם הנשמות חצובות. יש פה שאנחנו מעל הכיסא. כן, האדם היושב על הכיסא. ויחשוב, כל מעשים טובים שאוכל לעשות אינם כי אם טיפה מנהם נגד מה שאני חייב לעשות. כן, כלומר, אם אדם הטיב לך המון, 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 אתה פינק אותך. הוא איש חובה בסיסית, מוסרית, להטיב לו כל מה שאתה אוכל. מה, תגיד לי מה אני יכול לעשות בשבילך, מה אני יכול? כן, אז זה אומר, אם אדם יתבונן כמה... כמה טוב השם עושה איתו, הוא יגיד, השם, מה אני יכול לעשות בשבילך? מה, נראה, עוד לא מספיק לי, התפילית, עצית, קדושה, מיצות, מה עוד? כן, מהרצון הטבעי, הבריא, כאילו יכול להשיב טובה לקדוש ברוך. ויעשה כל מעשה לכבוד שמיים, ולא להכניף לשום מדע ולא לשום הנאה, אך יעשה הכל לשמה גדול, זה שורש הענבה. אבל הנכנע לפני הבורא ברוך הוא כשיחלה גופו, או אחד מאיבריו, או בית שמתים בניו ואוהביו חס ושלום, או בית ירידתו מאושר גדולתו, או כשיזקין, באמת לעולם הענווה השפלות מקובלת לשם ברוך הוא, אך לא יגיע בזה לעיקר הענווה. כן, יש מציאות שאדם, ראית כי נכנע, אחאב לפניי, מנשה, עשה תשובה, כן, כלומר יש אדם, לא עלינו, נופל במציאות כואבת, קשה, הסתר פנים, ודווקא זה מוליד בו את האיסורים האלו, מעוררים בו את הצעקה לקדוש ברוך הוא ואת ההבנה שכל מה שהיה לו טוב זה היה חסד.
ועכשיו הוא זקוק לבורא ברוך הוא. אז הוא בעצם מזכיר לו כמה הוא קטן וכמה הוא שום דבר לא מעצמו ולא שלו. אז הוא אומר, זה גם ענווה טובה, זה עדיף מכלום כמובן, אבל הענווה יותר משובחת כשאדם הוא בטוב ויודע שהכל חסד השם. וחייב להתנהג בענווה במשא ומתן עם בני אדם, בענייני הממון, לפנים משורת הדין עם כל אדם. וכל הנהגתו עם העולם הכל יהיה בשפלות ונחת. ועיקר הענווה, תראו מה זה, ועיקר הענווה שיקנה לאותם שהן תחתיו, כגון לעבדיו ולבני ביתו, לאותם עניים שמתפרנסים נהנים ממנו, והוא אינו צריך להם ואינו ירא מהם. כן? הוא אומר פה דבר מאוד עמור. יכול להיות ענב, כן, לפני הרב, מיד, כבוד הרב, זה לא חוכמה. מול התלמיד, מול הילדים שלך, אשתך, עבדים שלך, כן, אנחנו לא מכירים את המושג הזה, כן, אבל אפילו זה, פועלי, הכל, בענבה. וזה, שם נמדד הענבה האמיתית, שאתה באמת לא מחשיב את עצמך. לא מחשיב את עצמך ביחס למישהו באמת גדול ממך, בפועל, במציאות, באוילה. אז זה לא חוכמה, אם אתה חושב שאתה גדול ממנו, אז זה ממש כסילות. אבל כשאתה מקטין עצמך, גם מול העובדים שלך, ומי שתחתיך, והילדים וכו' וכו', אז זה באמת ענווה אמיתית, שאתה באמת לא מחשב את עצמך. לא משום זה, ולא משנה איך קוראים לך, ואיך מכבדים אותך, ואיך באוילם, בפנים בלב, אתה באמת בענווה. לא, חס ושלום, הפוך, הפוך לגמרי. הפוך לחלוטין. כשאדם, הערכה העצמית שלו נובעת בגלל מה שהוא עושה כרגע או בגלל מה שאומרים עליו, אז הערכה העצמית שלו היא תלויה במה שאומרים לו, איך שהוא נראה בעולם, איך שהוא חושב על עצמו. אבל אם אדם מבין שהוא בעצמו שום דבר, לא, לא, ממש לא, ממש לא. הוא בעצמו שום דבר, והקדוש מפנק אותו, בהמון המון כוח, המון חוכמה, המון עוצמה, המון... אז הפוך, הוא יודע ש... זה בכלל לא תלוי בי. אז אני... זה הכי ביטחון שיש. זה מהקדוש ברוך הוא. מה יותר חזק מזה? מה יותר... איזה חסד, זה דבר הכי אמין שיש, שזה שירות מבורא עולם. הוא יודע שזה ממילא קיים, הוא לא צריך להחצין את זה ולהוכיח לאחרים. הוא יודע, זה שלי. עם אחרים אני יכול להתנהג כמותם, אפילו פחות, אני לא צריך להוכיח את זה. אם זה כאילו תלותי, אז אני, מה, אם אני כאילו ינשק את ידי התלמיד, אז יגידו, אז הוא הרב ולא אתה הרב, כן? כאילו, אתה כל הזמן בפחד, כאילו, מה יגידו, מה זה? זה לא עצמי לך. אתה צריך לדעת את זה, אסור שהתלמיד, שהרב יחשוב שהוא התלמיד, כי אז הוא גם יעבור לתלמידו. יש את ה... להתנהג נכון בעולם הזה, בכללים של העולם הזה. חינמי, הלכתית, זה בעולם הזה, ברור. אבל הנקודה פה זה העמדה הפנימית הנפשית. האם אדם מחשיב את עצמו בעצמו, שהוא, מעצמיותו, הוא נחשב משהו? או שהוא נחשב המון, המון נחשב, המון, המון, המון. הוא בן של מלך והוא אלף זכויות וזה. אבל זה לא מעצמו. אבל זה הוא. ברור שזה הוא. אז הוא לא כלום. עוד פעם, ברור. כן, אבל זה לא ממנו, הוא לא כלום, אבל כל מה שיש לו זה מהקדוש ברוך הוא, לא ממנו. זה לא שלי. זה לא שלי, זה מתנת שמיים. ואמרת כוחים בעוצם ידי עשה לי את השם הזה. וזכרת את אדוני אלוהיך כי הוא נותן לך כוח לעשות חיים. אבל זה שני שלבים שאת שניהם צריך. אי אפשר להגיד וזכרת את השם אלוהיך כי הוא נותן לך כוח לעשות חיים. בלי להגיד כוחי ועוצם. ברור, ברור שלא הכוונה שאדם לא יכיר במעלותיו. זה לא הכוונה. הוא גם דיבר על זה בעמידת הגאווה, שיש גאווה טובה. גאווה בחוכמה, במעשים טובים וכו'. נכון? ויקבע ליבו בדרכי אדוני. כן, אנחנו פה מדברים מנקודת טהרת הלב, שבו אדם לא מחזיק טובה לעצמו. למדת תורה הרבה, אתה תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. זה לא משהו שהוא שלך, שהוא עצמי לך. זה מתנת שמיים. יש משפט חזק שרבי שלמה, אני לא עושה בכוח של עצמי, אז כמה שאני הכי חזק, הכוח שלי מוגבל. אבל אם אני יודע שאין לי שום כוח, וכל מה שאני עושה זה בכוח של השם, אז יש לי כוח אינסופי.
אז אני יכול לעשות הכל, להגיע לאינסה. גם אולי סיפור קטן בהקשר מה שהרב אמר, כשרב גורן הגיע לחברון, אז ביקשו ממנו, רצו להגיד, נתנו לו כתב קנייה. המושל של חברון בא לתת לרב גורן כתב קנייה. אז רב גורן אמר, נראה לך שאתה תיתן לי כתב קנייה? הוא בוא תקרא לחייל הכי פשוט. אליו תיתן כתב קנייה. תקרא את הכתב, לא תחת... כבש את חברון לבד. נכנס עם ג'יפ, כולם עם בגדים לבנים על האב גורן, זה היה משהו ממש משיע ישראל. והוא מסיים פה, אומר, הנכנע לאלמנות ולגרים וסובל תורחם ומסעם, והשומר